שיש הזדמנות שאתם כאן, אתם מציינים. אני רוצה לברך אתכם על הגעתכם לכאן. באתם בנסיבות של פסח, אבל אנחנו כבר מדברים על יום עצמאות. יום עצמאות כאלה בא, נמצא את כולנו, בעיקר הבריאות. איפה הולכת ומתחזקת, קולטת עוד חברים. גם היום יש לנו 23,000, אבל אנחנו רוצים יותר. כל שינוי יותר חדרים, אנחנו נצליח לעשות יותר דברים. אנחנו עושים גם היום דברים לא מעטים.